שלום לכולם, פרשת בחוקותיי, תשפ"ד. לתודה והודיה להשם ולזכות חיילינו וכוחות הביטחון שלנו מתוך כלל ישראל לגאולה שלמה בחסד וברחמים. אתה הקל עושה פלא, הודעת בעמים עוזיך. מה שהיה אמור להיות שבוע שעבר הוא משהו פורסם לפני כ3 חודשים. מומחה עולמי ללחימה בשטח בנוי וראש תחום לחימה אורבנית בווסט פוינט, האקדמיה הצבאית הלאומית של ארצות הברית, אומר שההתקדמות של צה"ל בחרבות הברזל היא מהירה באופן היסטורי, ושהוא נדהם מהישגי צה"ל, ממהירות ההתקדמות בשטח ומכמות האבדות הנמוכה באופן יחסי שספגנו. למרות זאת צערנו על כך רב, לעומת מה שהיה צפוי בתנאי מלחמה כזו. לפעמים צריך מישהו מבחוץ שייתן לנו פרופורציות טובות לגבי המציאות שבה אנו חיים. מצורף קישור בתיאור הסרטון. אז יאמרו בגויים הגדיל השם לעשות עם אלה. תקציר פרשת בחוקותיי. אם תשמרו מצוות וציוויי השם, מובטחות ברכות רבות וטובות וניסי ניסים. אם לא תשמרו, חס וחלילה מה שיכול לקרות. עד כדי רעב שגורם לאכזריות וקניבליזם בלתי נתפס בתוך המשפחה. דרך אגב, מה שבאמת קרה בתקופת חורבן בית המקדש. אחר כך דיני נדרים, הקדש להשם, דיני חרם ומעשר. סוף חומש ויקרא. נקודה למחשבה, זיכרון ושכחה, יתרונות וחסרונות. למרות שמדובר בגדולי אויבי עם ישראל, מישהו זוכר את מותם של בכירי וראשי הנחש האיראנים שהתרסקו לפני פחות מ10 ימים. השכחה והקשר לאושר. אנחנו מתרעמים שאנחנו לא זוכרים לפעמים, אבל לו יכולנו לבחור לשכוח מהשכחה ולזכור כל דבר. האם באמת היינו עושים זאת? נחדד יותר. האם היינו בוחרים לזכור אפילו רק תחום מסוים, למשל רק בלימודים, לזכור את כל מה שלמדנו? האם בוודאות היינו בוחרים להיות בעלי זיכרון פנומנלי, להתייחס להשפעה האפשרית על האושר האישי? תשובה אחת מקורית ומעניינת שמביא אור החיים הקדוש בסוף. מנבואות אחרית הימים בפרשה. המפרשים מרחיבים בפרשתנו על השלמות האנושית ועל ימות המשיח. מומלץ לקרוא במקור בכל המפרשים כמעט. למשל על הפסוק ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, כותב רמב"ן עם נון בסוף, רבי משה בן נחמן, אמר הכתוב על ימי הגואל היוצא מגזע ישי שישוב השלום בעולם ויחדל הטרף ורעת וכו' כאשר היה בטבעם מתחילה. אז חוץ מזה שבימות המשיח כנראה לא נצטרך לעשות התעמלות, יהיה גם שלום אמיתי ולא נטרוף אחד את השני. אז תסבירו לי למה לא משתוקקים לזה כולם כל הזמן. רק לא הפנמנו ולא הבנו עד כמה זה טוב, אמיתי ואפשרי. זה אפשרי וזה יהיה בעזרת השם לא רק בקרוב, אלא עכשיו. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. אם בחוקותיי תלכו, כותב אור החיים הקדוש, תלכו ניתן לפרש על פי הפסוק ממשלי, בכל דרכיך דאהו. הוא מביא את הרמב"ם שכותב בהלכות יסודי התורה, ישים אל ליבו שיהיה גופו שלם וחזק. בסוגריים, כדי שיוכל לדעת את השם, ללמוד חוכמות. ואי אפשר לעשות כך כשהוא חולה, רעב וכו'. שמור על נפש בריאה, בגוף בריא, כדי שתוכלו לעבוד את השם בשלמות. חוכמת אבות, משפט מפרקי אבות. בשבתות במהלך ספירת העומר נהוג לקרוא כל שבת פרק אחר מפרקי אבות. משפט אחד מתוכו, משפט אלמותי וחשוב במיוחד, רבי אלעזר הכפר. במאמר מוזכר, השם כפר או בר כפרה מופיע כל יום באחד מקטעי התפילה החשובים ביותר, פיתום הקטורת. מקור השם כפר יכול להיות א', מקצוע הכנת זפת, ב', הכנת יין ותרופות מצמח הצלף, צלף קוצנים, מי שמכיר, או ג', על שם הכפר שממנו בא. אז הוא, רבי אלעזר הכפר, אומר, הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אם נבין את זה ונפנים את זה באמת, כנראה שנחיה הרבה יותר טוב בעזרת השם. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, ואם לא תשמעו וכו', ולא תעשו, ואם בחוקותיי תמאסו, תגעל נפשכם וכו'. הזוהר הקדוש כותב, בפרשת וירא, ששלמות עבודת השם היא על ידי 3 דברים, מחשבה, דיבור ומעשה. אור החיים הקדוש מראה לנו ש3 האלמנטים האלה רמוזים כאן. אך המחשבה, שימו לב, נמצאת ב2 מקומות, במוח אבל לא רק שם, אלא גם בלב.
עוד הוא מלמד אותנו שהנפש נמצאת בלב. נפש יתרה בשבת אומר למישהו משהו? טיפ שני, והכרתי את חמניכם. מה זה חמניכם? רש"י, עבודה זרה שמעמידים על הגגות בחמה, בשמש. אבן עזרא כותב שאלו בתים המשמשים לעבודה זרה של השמש, מקדשים ממש. כנראה תשובה לנקודה למחשבה, זיכרון ושכחה והשפעה אפשרית על העושר האישי. מצטט אור החיים הקדוש את מדרש קהלת רבה, שאומר שגזרה חוכמת השם יתברך שנלמד ונשכח, כדי שילמד האדם את התורה מתוך חשק תמיד. לא שאלתי אף אחד, אבל בעלי זיכרון פנומנלי כנראה מאבדים את הטעם של הלימוד החדש והראשוני. בטוחים שאתם רוצים זיכרון פנומנלי על חשבון העושר הפנימי שלכם? סמיכו על חוכמתו האינסופית של הקדוש ברוך הוא. רואים את זה אצל תינוקות וילדים שמרוכזים ונהנים בדברים חדשים שהם רואים ולומדים. שנזכה בעזרת השם שיקוים בנו הפסוק מקריאת שמע ישראל, אשר אנוכי מצווך היום, כמו שכותב מרן השולחן ערוך באור החיים, לומר בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.